זה הפריק אאוט, פדל מאוד מאוד חמוד של דיגיטק, שמה שהוא עושה זה לדמות פידבקים. אם הייתם מספרים לגיטריסטים של פעם שזה מה שצריך כדי לייצר פידבקים, בטוח היו צוחקים עליכם. למה צריך את זה בכלל? צריך גיטרה, צריך מגבר, ווליום גבוה, והגיטרה מפדבקת. אז זהו, שהיום רוצים הכל בווליום שקט, רוצים במות שקטות, רוצים לעבוד עם אינרס מוניטורס. אז לגאפ הזה בדיוק נכנס פדל מהסוג הזה. אז לפני שנראה איך בונים אותו בפרקטל, בואו נבין בדיוק מה הוא עושה. אוסצילוסקופ מציג לי את הגלים בצורה ויזואלית, את הגלי קול, ומה שבעצם הפריק אאוט עושה, הוא מייצר לי גל סינוס לפי הפיץ' שהוא זיהה מהגיטרה. אז בעצם מה שיש לי בפריק אאוט, הנה כבר יש לי חצי הדרך למה שאני צריך לעשות בפרקטל. יש לי פיץ' דיטקשן שמזהה את הפיץ' של הגיטרה, ואז יש פה וויס של סינטי שפשוט מנגן לי גל סינוס בתדר שיוצא מהגיטרה. כמובן עכשיו אתם שומעים את זה נורא נקי, זה סתם סינוס, אבל ברגע שהסינוס הזה עובר דרך מגבר גיטרה עם אפקטים, עם ריברב, דיליי, דיסטורשן, אז מקבלים סאונד שמזכיר מאוד פידבק אמיתי. אז עכשיו, אחרי שראיתי איך הפריק אאוט עובד, ושהוא בסך הכל סינט וויס, לכוון אותו בפרקטל, זה קלי קלות. כל מה שאני צריך זה לפתוח סינט בלוק לפני המגבר שלי. הסינט בלוק הוא בעצם סינתסייזר שיש בו 3 וויסים, אני יכול ממש לכוון בהורמוניות, אבל אני הולך להשתמש בשיא הפשטות רק בוויס הראשון, 2 ו-3 נמצאים פה על אוף. בחרתי גל סינוס, הטרקינג הוא על הפיץ' שנכנס פה באינפוט, ואנבלופ בעצם זה אומר שגם הדינמיקה של הגיטרה קובעת את הווליום של הסינטי. כל מה שאני צריך לעשות לסינט בלוק זה להגדיר מה ישלוט פה על המיקס, מה יפתח לי את הווליום של הסינט בזמן שאני רוצה את הפידבק. בתוך הפריק אאוט זה בעצם אני לוחץ על הכפתור, ואז יש לי פה איזה אנבלופ שמעלה את זה בפייד אין, את הפידבק. פה הכי קל להשתמש באקספרשן פדל. אז אני אגדיר את אקסטרנל 1, שם מחובר האקספרשן פדל שלי, ובואו נראה אותו, ובואו נשמע את זה. מבחינת פיץ', הסינט שלי מכוון על 19 סמיטונס מעל הגיטרה, מעל מה שהפיץ' דיטקשן מגלה, אבל זה יכול להיות גם 12, בואו נקשיב לזה. אני מוצא שפידבקים נשמעים טוב על 12 שזה אוקטבה מעל, או 19 שזה אוקטבה וקווינטה. זה יכול להישמע טוב גם על 7 שזה קווינטה. אבל בעיניי 19 הוא המנצח. גם בפריק אאוט זה מה שאני אוהב לכוון. וזה עובד ממש כמו הפריק אאוט. יש דרך גם לעשות את זה עם כפתור, בעיניי זה פחות נוח, אבל אם אתם רוצים שזה ממש יגיב כמו הפריק אאוט ולא עם אקספרשן פדל, אז אני אשתמש פה בסוויץ' הזה ששולט לי על ה-FM9, פשוט ה-FM9 שלי נמצא על שולחן, ואני אעבוד באותה צורה,
על המיקס, רק במקום לתת לו את האקסטרנל 1, הפדל הזה מקבל אצלי פקודות מאקסטרנל 4, ומהרגע שאני אעשה את זה, אני יכול גם להפעיל פה אוטו-אנגייג' על fast position, וזה אומר שברגע שאני אעשה את זה, אז הוא יצא מבייפס, וברגע שאני נמצא במצב הזה, הוא כן יהיה בבייפס, וכל מה שאני רוצה זה לכוון לו איזה סוג של עתק. אז בואו נראה איך הדבר הזה עובד. ברגע שאני לוחץ על הכפתור הזה, הופ, המיקס עולה ממש בצורה אוטומטית, וכשאני לוחץ שוב, הוא יורד לאפס. ממש כמו שהפריקאוט עובד, אני כמובן יכול לכוון פה בתוך ההגדרות של הקונטרול, כמה עתק אני רוצה, ואם אני רוצה אולי איזשהו סלופ, או לעשות מין איזה בועה כזאת, ואז זה משנה את המהירות שבה הפידבק נכנס. זהו, זה כל הסיפור, קלי קלות, ממש קל לעשות את הפריקאוט בתוך הפרקטל. אני מקווה שעזרתי לכם, ואני מקווה שזה שימושי לכם, ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי, ושיהיה לכם אחלה שבוע. ביי ביי.